מה שהושג אמש בז'נבה איננו הסכם היסטורי, זו טעות היסטורית. היום העולם הפך למקום הרבה יותר מסוכן, משום שהמשטר המסוכן ביותר בעולם עשה צעד משמעותי להשגת הנשק המסוכן ביותר בעולם. בפעם הראשונה המעצמות המובילות בעולם הסכימו להעשרת אורניום באיראן, תוך כדי התעלמות מהחלטות מועצת הביטחון שהן עצמם הובילו. סנקציות דרשו שנים ארוכות להפעילן, ושמקפלות בתוכן את הסיכוי הטוב ביותר לפתרון בדרכי שלום. הסנקציות הללו מוסרות תמורת ויתורים איראנים קוסמטיים שניתן לבטלן תוך שבועות. ההסכם הזה, המשמעויות שלו, נאיימות על מדינות רבות, וכמובן ישראל בתוכן. ישראל איננה מחויבת על פי הסכם זה. המשטר באיראן מחויב להשמדת ישראל, ולישראל הזכות והחובה להגן על עצמה, בכוחות עצמה, מול כל איום. אני מבקש להעביר כראש ממשלת ישראל, ישראל לא תיתן לאיראן לפתח יכולת גרעינית צבאית.